הרבה אנשים שואלים את עצמם, איך להפוך ירידה לעלייה? איך להפוך כישלון להצלחה? אז בואו נראה את פרשת השבוע, הפרשה המפורסמת, כי תישא, שהתורה מספרת שם על הלוחות שנשברו. ואיך שהתורה אומרת, שמשה ישליך מידיו את הלוחות, וישבר אותם. כאן באה השאלה שכל המפרשים שואלים, למה הוא שבר, ריבונו של עולם? אם יש לך מתנה גדולה והבן שלך או התלמידים שלך לא התנהגו יפה, אתה שובר את זה? אתה שם את זה בצד, ובזמן שהם יעשו תשובה והתנהגו בסדר, אז תיתן להם את זה. למה לשבור? למה לשבור, ריבונו של עולם? עוד יותר קשה, הרי הלוחות היו דברים קדושים. היה שם את השמות של הקדוש ברוך הוא. וגם אם נגיד שהאותיות פרחו, אבל היה בהם קדושה. אפילו בבית המקדש אסור לשבור או לחתוך איזה אבן אחת. איך הוא שבר את זה? ואם נחשוב יותר, הקושיה הרבה יותר גדולה. מתי הקדוש ברוך הוא נתן למשה את הלוחות? אחרי חטא העגל או לפני חטא העגל? בטוח שהוא נתן את זה אחרי חטא העגל. הרי כשהוא נתן את הלוחות, הוא אמר למשה, רד כי שיחת עמך. אז אם השם נתן לך את הלוחות לפני שמסור את חטא העגל, זאת אומרת שהשם רצה שכן הם יקבלו את זה, למה אתה שובר את זה? מסבירים המפרשים הסבר מעניין מאוד. מה היה שורש המקום של הערב רב? הרי בסך הכל כל החטא של העגל היה 3,000 אנשים. זה היה אחוז קטן מאוד מעם ישראל שהיו 60,000. למה באמת הם עשו את החטא הזה? הם ראו שמשה איננו, הם רצו דבר שדרכו יעבור הרצון האלוקי. כמו שמשה רבנו הדריך אותם, הם רצו את העגל שידריך אותם. מה היה החטא? הם ראו יותר, הם ראו גם את הקרובים שהקדוש ברוך הוא מצווה להם לעשות את המשכן. גם משם יצא הכל. מה היה החטא הגדול? ברגע שאתה עושה על פי ציווי השם, הקרובים היה על פי ציווי השם. לך אין לך זכות, אין לך אותה עוצמה, אין לך כוח ליצור דברים חדשים. משה רבנו הוא יורד ורואה שהם רוצים דבר מוחשי, הוא פיחד שחס ושלום יעשו מהלוחות, מהגשמיות של הלוחות אלוקים. מהם הוא יעשו מעין עבודה זרה. משה רבנו רצה לזעזע אותם, לקח את הלוחות, שבר אותם. למה? להראות להם את הטעות הגדולה, להראות להם את הדבר הנפלא שציפיתם, פתאום אתם מאבדים אותם. למה? בכדי שלא תקבלו את המתנה הזאת באמת כמו שצריך לקבל. כמו שאומר אור החיים הקדוש ועוד, הוא רצה להכניס אותם למצב של בושה. תתביישו לכם איך אתם נמצאים. בבושה יש שני סוגי בושות. יש בושה בגלל שאני מתבייש מאנשים מסביבי, מה שיגידו, מה שיחשבו עליי. יש בושה פנימית. יש בושה שבן אדם פתאום נפגש עם עצמו, והוא חושב, איך אני מסוגל לעשות את זה? איך אני מסוגל לחשוב על זה? איך אני מסוגל להרגיש ככה? בושה פנימית. והבושה הזאת יוצרת עלייה. אין לך דבר שמרים את הבן אדם, כמו שהוא פתאום הוא מזדהה, זה לא אני. זה לא מה שאני. זה מניע עצום להצלחה, יותר מסתם הצלחה. הצלחה אחת מביאה הצלחה אחרת. אבל בושה, המצב של השבירת הכלים הזאת, יוצר מציאות חדשה. אני מכיר סוחרים גדולים, שאומרים, אני מחפש אנשים רעבים. למה? הבן אדם הרעב, בן אדם שמרגיש שהוא לא בא לידי סיפוקו, הוא ייתן את עצמו לכל. ולכן משה רבינו רצה לעשות להם את השבירת הכלים הזאת, את הבושה הזאת, שהם יגדלו מזה. יש אמרה, שמעתי אותה הרבה פעמים לאנשים, ויש אנשים שזה מאוד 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 נקלט להם. מאוד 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 יצא אצלהם מציאות חדשה. יש כזאת אמרה, אם ביצה נשברת על ידי כוח חיצוני,
החיים נסתיימים, נגמרים. אבל אם הביצה נשברת על ידי כוח פנימי, החיים מתחילים, ודברים מדהימים ונפלאים מתחילים להיווצר. מבפנים. הבושה הפנימית זה לא בושה מה יגידו ומה יאמרו, אם זה כן מתאים לי או לא מתאים לי. הבושה הפנימית הזאת, שהקליפה שלך, הדברים שמגבילים אותך, שמצמצמים אותך, אתה שובר אותה מבפנים. וזה נותן לבן אדם צמיחה עצומה. וזה מה שמשה רבנו פעל פה. עד אז הקשר של עם ישראל לקדוש ברוך הוא, היה קשר נורמלי, השם נותן ונותן ונותן, ואנחנו כולנו קדושים וטהורים, ונותן לנו את המן, ונותן לנו, אנחנו את כולנו שמענו את עשרת הדיברות, אנחנו קדושים. לא נהיה קשר עם החלק התחתון שלנו, עם החלק החיצוני, עם החלק השפל שלנו. היינו חיים בכזה היי וכזה, כזאת התלהבות והתרגשות עצומה. אבל מה קורה שההתלהבות יורדת? מה קורה שההתלהבות הזאת נכבד לרגע? פתאום אני מוצא את עצמי מה שאני באמת, לא עם ההשפעות החיצוניות. משה רבינו פעל ברגע שהוא שבר את הלוחות, ברגע שהוא ראה שמסו את חטא העגל הזה, הוא שבר את הלוחות, הם פתאום חזרו למה שהם. ואז הם מתחילים ליצור קשר חזק יותר, עמוק יותר, פנימי יותר לקדוש ברוך הוא. את הקשר הזה במשבר, את הקשר הזה עם הקדוש ברוך הוא, בעומק שלי, בשפלות שלי, שגם שם יש את הקשר. אנחנו יודעים שהאישה הולכת ללדת, אז הרבה פעמים אנחנו רואים, יושבת על המשבר. השבר הזה, בזמן שהאישה הולכת ללדת, זה יוצר דברים חדשים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להוליד משהו חדש, להיוולד, שיוולד משהו בתוכנו משהו חדש, אני צריך לשבת על המשבר. לא מספיק רק להצליח. וזה מה שמשה רבינו רצה לעשות. ותראו מדרש. אומר המדרש בשמות רבה בפרשה מ"ו. אומר, התחיל משה להצטער על שהוא שבר את הלוחות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצטער. בלוחות הראשונים היה רק את עשרת הדיברות. בלוחות השניים אני נותן לך הלכות, מדרש ואגדות. הוא נתן הרבה יותר בתורה שבעל פה, הרבה יותר היו בלוחות השניות. זאת אומרת, דווקא השבירה הזאת יצרה לוחות יותר גדולים. דווקא השבירה הזאת היא יצרה קשר גם במקום שאתה שבור, גם במקום שאתה נתמת. אומר הקדוש ברוך הוא, תבוא אליי גם עם השברון לב שלך, תבוא אליי גם עם התומה שלך. אתה מעולם לא מתנתק מצידי, הקדוש ברוך הוא תמיד איתנו, השוכן איתם בתוך תומותם, ומצד שני הקדוש ברוך הוא, גם שאתה תמה, יש בך את הקשר הזה, יש בך את העוצמה הזאת שאתה תמיד קשור. בעומק יותר הדברים, למה בן אדם מרגיש בושה באמת? מכיוון שהוא מרגיש את הקשר לקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש זה לא מתאים לי. ולכן אוכל להבין דבר מעניין מאוד, שבה אנשים שאומרים להם בושה, אצלם בושה מסמל חולשה. זה אנשים שמתביישים, שלא מגלים את הכוחות שלהם, שלא מתמודדים עם החיים, שבורחים, הרי מתביישים. זה אצלנו הרבה פעמים מצלצל חולשה. ואנחנו יודעים, בייחוד עם ישראל, עם ישראל זה תמיד לוחמים ותמיד מתחצפים, ותמיד הם פורצים את כל הגדרות, את כל המחיצות. עד כדי כך שהגמרא אומרת, מפני מה ניתנה תורה לעם ישראל? מפני שהם עזים. מקום אחר כתוב שישראל עזים שבאומות הם, כמו שאומרים, יש להם את העזות הכי גדולה. ונראה דבר נפלא. אותו גמרא שאומרת שעם ישראל עזים, אותו גמרא אומרת לעם ישראל יש שלושה סימנים יש באומה זו. רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. זאת אומרת שיש לנו בושה.
איך מתאים, אתה אומר שהם עזים שבאומות, איך זה מתאים ריבונו של עולם לבושה, איך זה יכול להיות? ואם זה לא מספיק, יש לנו עוד שאלה עצומה. אחרי שבני ישראל עשו את החטא העגל, משה רבינו הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח להם. מה הנימוק שמשה משתמש בשביל? ויאמר, אם נא מצאתי חן בעיניך, ילך נא השם בקרבנו, למה? כי עם כשעורף הוא. וסלחת לעווננו, לחטאותינו, נחטאנו. זה שהם כשעורף, זה סיבה לסלוח או לא לסלוח? הפוך, שאנחנו רוצים לבקש סליחה בשביל מישהו שחטא. אומרים, הוא בן אדם, הוא חלש, הוא נכשל, הוא לא ידע בדיוק שזה חטא. עד עכשיו בני ישראל היו במצרים, היו עבודה זרה, הושפעו, היה איתם את הערב רב. בוא תגיד, החטא לא כזה גדול, הם פשוט חלשים, הם לא יכלו להתמודד עם זה. מה משה רבינו אומר הפוך? עם כשעורף הוא, הם עקשנים. אומרת הגמרא במסכת נדרים, יותר מזה, מי שאין לו בושת פנים כידוע שלא עמדו אבותיו בהר סיני. איך זה מתאים? פה אתה אומר שמשה אומר לקדוש ברוך הוא עם כשעורף, שבמעמד הר סיני הם היו עם כשעורף, ופה אתה אומר מי שלא היה לו בושת פנים בידוע שלא עמדו, איך זה מתאים אחד לשני? וכאן הנקודה, איך המבט של היהדות על בושה. יש אנשים שמסתכלים שבושה זה שלילי, ויש אנשים שהבושה בעצם אצלהם בטבע, אבל בואו נראה איזה בושה היא נפלאה שיכולה להרים את הבן אדם, ואיזה בושה יכולה להוריד את הבן אדם. ובואו נראה בעצם איפה התחיל המושג הזה של בושה. אז אנחנו יודעים, אדם הראשון עשה אכל מעץ הדעת, ואז הוא ראה שהוא בלי בגדים, ואז הוא פתאום קיבל את הבושה. מוסבר בספרים, אז הוא קיבל את הדעת. ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, הוא קיבל את הדעת. ולכן אומרת הגמרא, שקטן שאין לו דעת, אין לו בושה. לבעלי חיים אין בושה. למה? מכיוון שאין להם את הדעת. למה השם נתן לאדם הראשון אחרי החטא בושה? אנחנו יודעים שכל דבר שהקדוש ברוך הוא בא לתקן, הוא לא בא להוריד את הבן אדם, הבושה היא לא באה להוריד את האדם הראשון, היא באה להרים אותו. למה הוא קיבל פתאום את הבושה, ולמה זה דווקא הוא קיבל בגלל הדעת? אומר הקדוש ברוך הוא, אדם ראשון לפני החטא, לא היה לו שני דברים שונים. כמו שכבר שוחחנו, הגוף שלו היה כל כך מזוכח, שלא היה לו את ההרגשה של אגו, של אני, של תאוות ליצרה, הרע היה מחוץ לו, הנחש בא פיתה אותו. הוא מצד עצמו לא היה לו משיכה על הרע. הוא היה נקי מכל המידות הרעות שיש בעולם. אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, אז אמרנו שנכנס בו הרע, האגו, האנוכיות, המידות הרעות נכנסו בו. נהיה לו בעצם שתי דברים נהיה לו פתאום. נהיה לו את החלק אלוקה ממעל ממש, ונכנס בו את הנפש הבהמית. לכן אנחנו רואים לכל אחד מאיתנו, אנחנו מאוד מתוסבכים לפעמים. פתאום אנחנו יכולים להיות אנשים הכי נדיבים, והכי טובים, והכי רוחניים, והכי קדושים. ורגע אחרי זה, או רגע לפני זה, אנחנו אנשים הכי אנוכיים. ואני לא יודע מאיפה זה בא, למכיוון שלבן אדם יש את שני הכוחות. יש את הבדיחה המפוסמת, שפעם הבן שואל את אביו, אבא, מאיפה באנו? מאיך באו בני אדם? אמרתי לו, אני אסביר לך. זה מסובך מאוד, אבל זה תהליך שלם, אבל בסוף היו קופים, מהקופים במשך השנים הם נהפכו להיות בני אדם. יפה. אחרי כמה זמן הוא אומר, אמא, אולי את תגידי, אבא, הסביר לי, הסבר מעניין. מה את אומרת? מאיפה באו בני אדם? אתה יכול להגיד לו, הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים והארץ, וברא בני אדם, אדם הראשון, וחווה, מזה באנו. זאת אומרת, רגע, אני לא מבין, כאן אבא אומר זה בא מהקופים, את אומרת זה בא מאדם ראשון, מאיפה זה בא? אז אומר, תראה, אבא מלמד אותך מאיפה באה המשפחה שלו. אני מלמדת מאיפה באה המשפחה שלי, בדיחה, אבל בכל בדיחה יש אמת. מכיוון שבעצם יש בנו שני ישויות, שני כוחות שיש בנו. ברגע שבן אדם נכשל,
ברגע שבן אדם מתנהג לא לפי מה שהנשמה האלוקית שלו, לפי החלק אלוקה, לפי הקדושה שבו, התארה שלו, האצילות שיש, בעדינות שיש. ואז הוא מתבייש. איזה חלק מתבייש בו? החלק של הנשמה. החלק של אותו האצילות, העדינות, הקדושה, התארה שיש בו, הוא פתאום מתקשר איתו ואומר, זה לא מתאים למה שאני עושה, למה שאני חושב, למה שאני אומר. הבושה מסמלת שיש לך קשר לנשמה שלך. יש לך קשר לקדושה שלך. ומזה נובע בשביל. ולכן כשכתוב המילה בושה, אומר עצמו הצדק, זה גם המילה שובה. מכיוון שבעצם בבושה אתה שב, אתה עושה תשובה, אתה חוזר למה שאתה באמת. לכן כתוב בחסידות שבושה באה מעולם נעלה מאוד, מעולם הכתר שלמעלה מהעשר ספירות. אז הנשמה האלוקית היא זאת שמדליקה בך את הבושה. וכאשר בן אדם יורד, מאוד יורד, חס ושלום הוא מאבד את הבושה. הנאצים ימר שמה מרגו וששאלו אותם איך עשיתם, הם לא הרגישו בכלל בושה. יש אנשים שבתקופה מסוימת בחיים שלהם, הם עשו דברים נוראים, והם לא מרגישים בושה כל כך, למה? הקשר עם הנשמה, הקשר עם החלק הטוב שבך, עם האצילות שבך, עם התואר שבך, התנתק. הקווי טלפון לא עובדים. ההתקשרות ביניך, זה לא שהנשמה נאבדה לך, היא נמצאת אצלך. אבל היא כל כך מחוסה. היא כל כך מחוסה עם בוץ ולכלוך, שאתה לא מרגיש את הקשר. אבל כשיש לך את הבושה, אז אתה מתקשר לנשמה. אז זה סימן הטוב שיש לך. מובן מאוד, שדווקא ברגע שאתה מרגיש את הבושה, ודווקא ברגע שאתה פתאום מתקשר עם מי אתה, אתה מסתכל בריא, אתה לא רואה רק סתם גוף. אתה רואה נשמה אלוקית, קדושה אלוקית. אתה רואה שליח של הקדוש ברוך הוא שברא אותך. אז אתה מקבל עזות, כוח, עוצמה, יש לי נשמה בתוכי. הבושה הזאת בעצם מסלקת את הלכלוך, מורידה את הבוט שמעליך, ופתאום מתגלה היופי שבך, האצילות שבך, העוצמה שבך. אז הבושה דווקא היא מביאה לעם קשור. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסלח לעם ישראל, למה עם קשור איפה? ברגע שהוא שבר את הלוחות, ועם ישראל התביישו, והיה להם פתאום קשר עם הנשמה האלוקית שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, עם כשעורף הוא. וכמו שעוד מעט נראה את המדרש שמסביר מה הפשט עם כשעורף. לפני קצת להסביר את זה, אני רוצה לספר סיפור אישי. לפני שנים לקחתי אווירון לרבי, ועצרתי בהולנד, ומהולנד נסעתי לניו יורק. נו, מה עושה לובביץ' חוסיד בשדה תעופה? מחפש איזה פנים יהודיות לעשות הנחת פנים. מי ששם היה שם בשדה תעופה, כל פנים פעם היה שדה תעופה מאוד גדול כזה, מעבר גדול, בצד היו כיסאות ובאמצע היה מעבר. אני מחפש, מחפש, מסתכל לעצמי, פתאום אני רואה איזה בחורצ'יק אחד עם התרמיל על הגב, נראה יהודי. אז אני הולך אליו, אני לא אשאל אותו מיהודי, אני מדבר מיד עברית, בוא נראה מהו. ואני אומר, אתה יודע מה, אולי בוא נניח תפילין, בוא נניח תפילין ביחד. מסתכל עליו, אומר לי, בוא, בשדה תעופה, שהולכים אלפי אנשים, זה היה זרם של אנשים. אני אומר לו, אוקיי, אתה לא רוצה פה, בוא נלך בצד שם, לא, מה איתך, מה פתאום אתה... גמרנו. אז הוא הלך למקום שלו, אני הלכתי למקום שלי, אני ישבתי, הוצאתי איזה ספר, ופתאום אחרי כמה זמן אני מרגיש יד על הכתף שלי. מרים את העיניים, הרב, תביא את התפילין, תביא את התפילין. נבהלתי, מה רוצה? ועומד זה בכזאת רצינות, זה היה, פתח לי את הלב, קח את התפילין, פתחתי את העתיק שנתת לו תפילין. והוא לוקח, הוא הולך, איפה הוא הולך? אני מסתכל, אני רואה אותו, הולך, ואז אני שם לב, שבאמצע המעבר הזה, היה קבוצה של ערבים, שבאמצע המעבר, פותחים את העתיקים שלהם, הוציאו את השטיחים שלהם, ומשתחווים הם עושים את התפילות שלהם.
ואני רואה את הבחור הזה נעמד, עומד מולם, שם את התפילין, פתאום אתה שומע, בשדה תעופה בעולם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, צפצף על כולם. אנשים עומדים, היו חלק שהיו בשוק, היו כמה יהודים, שמחו כפיים, נדלק בהם הניצוץ. ואז הוא בא להם חזרה, אנחנו מורידים את התפילין, ואז אני אומר לו, מה? הוא אומר, תראה, אני רואה אותם מתפללים את התפילות שלהם. ואני חושב לעצמי, אתה לא מתבייש? הם, שזה הבל ולריק, עומדים ומתפללים, מצפצפים על כולם, הם מאמינים בזה. אתה יהודי שאשר בחרתנו מכל העמים אנחנו, שבחר אותנו, אתה יהודי שאבא שלך הלך למסירות נפש, בספרד, בכל המקומות, אתה מתפעל? התביישתי לעצמי. מה גרמה לו הבושה הזאת? אנקשוס, עזות, עקשנות, אני מצפצף על העולם. אתם רואים דבר נפלא, איך שקשר בין בושה ועזות זה לא סתירה, הפוך, הבושה האמיתית, הבושה של קדושה, יש בושה של הצד הקליפה, שבן אדם מתבייש לנסוע במכונית ישנה, הוא מתבייש, הוא הולך לחנות ומחפש את הדברים הזולים, זה בושה של מצד הקליפה, אבל הבושה שבאה מצד הנשמה שלך, וואו, איזה עוצמה יכולה להרים, איך יכולה להרים אותך, אומר מדרש, מהו כשעורף? מה זה כשעורף? אמר רבי יצחק בשם רב עמי, אתה סבור לגנאי? אינו אלא לשפחם, או יהודי או צלוב, שבאים אליהם ואומרים להם, אתה הולך לעבוד עבודה זרה ואם לא הורגים אותך. אתה יהודי שכופר בעבודה זרה ומודה בקדוש ברוך הוא, או שאתה משתחווה לעבודה זרה. עם כשעורף מוסרים את עצמם להריגה, שמים את הראש, תשחוט אותו. זה מה שכתוב אותו רבי יהודה בן תימה, שאומר ואז כן אמר, ואותו השולחן ערוך שאומר לנו ואל יבוש מפני המלעיגים עליו, וצפצף. אותו היהודי הראשון אברהם שנקרא היהודי העברי, למה? כל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני. אותו רב יהודה בן תימה אומר, תראו מה שהוא אומר, אז פנים לגיהנום ובושת פנים לגן עדן. סתירה לא סתירה, אותו בן אדם, אותו משנה הוא אומר. אצל, למה? הבושה תביא לעזות. אצל חסידים אומרים כזה וורט, אז פנים לגיהנום. אנשים שיש להם עוצמה, שלא מתפעלים משום דבר, תכניס אותם בגיהנום, הם יצמחו, הם יגדלו. אבל בושת, מי שכזה עדין, אותו אי אפשר להכניס, הוא חלש מדי, הוא צריך להיות בגן עדן. זה אומר שאם אנחנו יכולים להתמודד, והשם שם אותנו לפעמים במצבים לא הכי קלים, מאתגרים, זה סימן שיש לנו כוח, יש סימן שתעזות פנים יש. תשמעו וורש שאומרים אצל חסידים, נדמה לי שמעתי את זה בשם הבית זה רבי. אנחנו אומרים, אלוקיי עד שלא נוצרתי איני כדאי, ועכשיו שנוצרתי כלא נוצרתי, אפר אני בחיי, קל וחומר במיטתי, ועכשיו באה הנקודה. הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. אנחנו אומרים את זה ביום כיפור, אומרים את זה הרבה פעמים. שואל, מה זה? הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. למה לא? הרי אני לפניך מלא בושה וכלימה. כלי זה דבר שלם. כלי זה דבר שיש בו, אני יכול להכניס בו דברים. הרי אני ככלי, יש לי ערך, יש לי עוצמה, יש לי המון דברים לפעול בעולם. ובתוך זה יש בושה. הבושה לא אומרת שאתה כלום, אדרבה, הבושה אומר, היא לא מרסקת אותך, היא לא שוברת אותך, הבושה היא מרימה אותך. עד כדי כך, תראו מה זה. אומרת הגמרא, כל העושה דבר עבירה ומתבייש בה, מוחלים לו על כל עוונותיו. תראו איזה נפלא. דבר ראשון, מה זאת אומרת? הוא מתבייש, אז לכן מוחלים?
ותראו מה, זה לא כתוב מוכלים לו על אותו עבירה, על כל העבירות. אז יש מסבירים שאם הוא מתבייש זה יביא אותו לתשובה. יפה, זה הסבר נכון. יש כאן עוד הסבר שמניה של הבן איש חי, שהוא מסביר נפלא. הוא מסביר, זה שאני עובר עבירה ואני מתבייש בה, למה אני מתבייש בו לשלם? יש לי קשר לקדוש ברוך הוא, אין לי קשר. זה שאני מתבייש, אני רוצה לקבור את עצמי באדמה, איך עשיתי את זה ריבונו של עולם? וואו, איזה אמונה יש פה. איזה קשר יש פה. איי, עשיתי את העבירה, אז הייתי אנוס. אנחנו יודעים, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות, היה לי שטות. אבל זה עצמו שאני מתבייש עם מה שאני קשור לקדוש ברוך הוא, ועוד איך אני קשור לקדוש ברוך הוא. זה המחילה הזאת, זה כבר מוריד את העבירה. זה כבר אומר שהעבירה שעשיתי זה בעצם לא אני. זה בעצם דבר חיצוני שהשפיע עליי. וזה ייתן לנו את הכוח להתרומם מזה. ולכן אם אנחנו רואים, מאוד חשוב לנו לדעת, שהילד שלי עשה חטא, שהתלמיד שלי, שהחבר שלי, שאני עשיתי חטא, ובא יצרה ומוריד אותם, תראה איך אתה חוטא כזה, פושע, התפילה שלך כבר לא שווה, אבל לימוד שלך לא שווה, ואתה כבר פפלנר, ואין לך סיכוי לשלום בית, ואין לך סיכוי להתפלל כמו שצריך, ואין לך סיכוי ללמוד כמו שצריך, אין לך סיכוי ללמוד שאתה כבר עבוד. באה התורה, באה החסידות ואומרת לנו, כמה שאתה יותר מצטער, כמה שיותר כואב לך, תדע לך שאתה קשור לקדוש ברוך הוא. תדע לך, זה ירים אותך. זה לא רק ירים אותך, זה עכשיו מוכיח איפה אתה נמצא. כשכואב לך, עם כל החטא, זה שאתה מרגיש קשר לקדוש ברוך הוא, שאתה צדיק ואתה מתפלל ואתה עושה את זה, אוקיי? זה לא עוד מוכיח את העצם שאתה קשור לקדוש ברוך הוא. אתה קשור לקדוש ברוך הוא בגלל שאתה לומד ומתפלל ועושה צדקה ועושה חסד, ועושה הרבה טובים, אתה מרגיש קשר לקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה עושה דברים היפך הרצון של הקדוש ברוך הוא, ולכאורה אתה מנותק, ועם כל זה אתה מרגיש בושה. מה זאת אומרת? שעם כל זה אתה מרגיש קשר לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לתת לעצמנו מחמאה, שכואב לי, שאני מתבייש, שיש לי צער, זה אמר. מספרים במלחמת ששת הימים, שכבשו את ירושלים העתיקה, באו לכותל, איזה יופי. ועמדו שם היהודים, אנחנו כולנו מכירים את התמונות המפורסמות, והיה שם איזה בחור מהשומר הצעיר, שהוא היה, כמו שאומרים, הפיקורי של אותו הפלוגה. נורא אנטי, נורא אנטי. והיה שם עוד בחור שכן היה מקפיד על מצוות, ואותו הבחור שכזה רואה את הזה מהשומר הצעיר הזה, בוכה. עומד על יד הכותל המערבי ובוכה. והוא לא מבין, הוא תמיד צוחק ממני. הוא תמיד, מה אתה מתרגש מעיר עתיקה, מה זה עיר העבוד, מה אתה זו? מה הוא בוכה ריבונו של עולם? אחרי שהוא קצת נרגע, הוא אומר לו, תגיד לי, למה בכית? ואני אגיד לך, בכיתי על זה שאני לא בוכה. עמדתי מול בית המקדש, מול כותל המערבי, ואני חושב לעצמי, למה אני לא מתרגש? למה אני לא בוכה, ריבונו שלנו? ואז פתאום אני אומר לעצמי, אני כל כך מנותק? על זה בכית. עכשיו בואו נחשוב בעומק פה. מה אומר הבכי הזה? איזה עומק יש פה? איזה קדושה יש בבכי הזה. בבכי הזה שלא כואב לי. בבכי הזה שאני לא מתבייש. איך שאני מתבייש. איך שאני קשור לקדוש ברוך הוא. וזה קשר יותר עמוק. למה? זה קשר שגם אם אני לא מקיים תורה מצוות, וגם אני עושה חטאים, אני נשאר קשור לקדוש ברוך הוא. ובואו נספר סיפור על הבבא רבה. בבא רבה שהיה בזמן השואה, שם שלו היה רב שלוימה הלברשטם,
והוא היה בשואה, והוא ברח, והוא היה בארצות הברית, והוא בא לאיסייד, ופתח איזה בית כנסת קטן, לא היה לו, לא היה לו הרבה חסידים, לא היה מניין אפילו. אוקיי. אז הוא ביקש שילכו לחפש העשירי, הצנטר. הלכו לחפש, מצאו שם בפארק איזה מישהו, שהלך ואיס התובב, אמרו לו, אתה יהודי? כן, בוא להתפלל, אוקיי. הוא אומר, כן, אני יכול להתפלל, ואני יכול אפילו להיות חזן. אז הוא בא, אמרו לו, בבקשה, אתה יכול להיות חזן. נהיה חזן. התפלל, התפלל, השם שלו היה ינקלה. אבל ינקלה הזה לא היה דתי באמת. בא לשני מניין, אחרי כמה זמן הם כבר עברו למקום אחר, נהיה יותר בית נס גדול, הוא הפסיק לבוא וכבר לא. פעם אחת, הרבה בא, והרבה פתאום אומר לבן שלו, רב נפתולי, רב נפתולי, לך החוצה, תחפש אותו בן אדם, היה לנו פעם אחד שלי הציבור, בזה אנחנו לא בא תחפש אותו. צא החוצה, מחפש ורפש, רואה אותו בפארק, בשבת, יושב, קורא איתו למעשן סיגריה. אז זהו, הלך בחזרה לבית, לבית כנסת, אבא מנו איפה, מרב אל תשאל, מה? מעשן סיגריה, מחלל שבת בפרס. לך תביא אותו, לך תביא אותו. אבא, הוא מעשן סיגריה. הוא קורא עיתון, בשבת, שהוא יבוא והוא יחזן אולי מה? אומר לו, זה לא הוא מעשן, זה הנאצי, הנאצי מעשן. הוא עבר כאלה צרות, כאלה השמדות, כאלה, זה לא הוא, הוא לא אף פעם לא מעשן, הנאצי שבו, ששם את הציפולה עם הרעל, הוא מעשן. אוקיי, אבא אומר, הלך להביא אותו. הלך להביא אותו, התפלל, ואחרי כמה זמן אותו בן אדם עבר דירה. 30 שנה אחר. נכנס עבור רבן, ייד יהודי עם זקן, עם כובע, מביא הזמנה, הוא אומר, אני מחתן את הנכד שלי, ואני רוצה להזמין אותך אל החתונה. מה? מי אתה? אתה זוכר את החזן שלך? באיסייד, שהתפללנו באיסייד, בחור הזה? וואו, אומר הרב אל הבן שלה, אתה רואה? אני אמרתי לך, הוא לא מאשן. נאצי משהו. עכשיו נבין דבר נפלא. אומרת התורה, מה היה בתוך הארון? היה את הלוחות? אומרת התורה, לוחות ושברי לוחות היו מונחים בארון. כמו שכתוב בפסוק, שהשם אומר שתשים את שניהם בארון. ואומר הרמב"ן, ריטב"א הרמב"ן, שברי לוחות חביבים לפני המקום, דאילו הייתה שבירתן קשה לפניו, לא היה אומר לסומם בארון, שיש לנו כלל, אין קטגור נעשה סנגור. ריבונו של עולם, אז למה שם? הרי יש לנו כלל, אין קטגור נעשה סנגור. לא הלכו עם בגדי זהב, שהכהן גדול נכנס לגודל שלושים, לא הלך עם בגדי זהב, למה? לא להזכיר את עגל הזהב. למה שם שם את זה? זה לא מתאים לשים את זה בצד, להחביא את זה, לשכוח את זה? לשכוח את הנפילה? מהקדוש ברוך הוא שברי לוחות חביבים. למה חביבים? מכיוון שאז נכנס הקשר גם בזמן שאתה יורד. גם בזמן שאתה נפלת. ואומר הקדוש ברוך הוא, לפעמים אנחנו בחיים שלנו, כל אחד מאיתנו, מרגיש לפעמים פתאום שאותיות פרחו ממנו. אין לו חיות, אין לו רגש, אין לו התלהבות, אין לו שמחת חיים, הוא בא לבית כנסת, אומר את המילים, הוא לא זוכר בדיוק איפה אני מחזיק בכלל, אומרים לו, תעשה חסד, תשמור שבת, תלמד, הוא יושב, אין חיות, האותיות פרחו. אני מרגיש לב אבן, יש לוחות, אבל אין אותיות בפנים. אומר הקדוש ברוך הוא, איך נשברו הלוחות הראשונות שפרחו האותיות? גם שפרחו האותיות, וגם שהלוחות נשברו, חביבים עליי. למה הלוחות האלה הביאו, כמו שאמרנו, הרבה יותר תורה בעולם? הלוחות האלה עשו את עם ישראל לבעלי תשובה. מתי אנחנו עושים את השמחה הגדולה? הלוחות השניות עושים.
בשמחת תורה כתוב, זה השמחת תורה זה על הלוחות השניות דווקא. אז גם אם אתה מרגיש לפעמים, אם אני או אתה או כל אחד מאיתנו מרגיש לפעמים שהוא שבור, תדע לך, אצל השם אנחנו תמיד יקרים. בתוך הלב השבור הזה השם רואה את המתיקות שיש בה. איך אומר המדרש, אמר רבי אלכסנדרי, ההדיוט, בן אדם, אם משמשו בכלים שבורים, קנאי או לא. אנשים לא רוצים להשתמש בכלים שבורים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, כלי תשמישו שבורים. הכלים שהשם משתמש איתם זה לא כלים שלמים ושבורים. הוא משתמש עם הכלים השבורים. שלאמר, קרוב השם לנשברי לב. הרופא לשבורי לב. זבחי אלוקים רוח נשבר. דווקא הלב השבור עושה לנו סדק, שהאור נכנס בתוך, שהקדושה נכנסת. דווקא שם אתה תרגיש את הקשר שלך במדרגות הכי נמוכות. דווקא שם תוכל להרים את, את הדברים הכי נמוכים. איך אנחנו יודעים, אנחנו אומרים, שהקדוש ברוך הוא נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. כמה שאתה יותר תחתון ואתה מתרומם, עשית יותר את הניתווה הקדוש ברוך הוא להיות לא דירה בתחתון. אומר אדמור הזקן משל עצום. אומר מלך, יהיה לו הרבה ילדים. כל הילדים בסדר. הולכים בדרכים שלו. ומלך אחד ירד, הלך לאנשים פרימיטיביים, הולך בלי בגדים, אוכל כמו בימה, ממש הרוב. ובא בן אדם ואומר למלך, אני רוצה להחזיר אותו. המלך ייתן את כל הון ביתו שיחזיר אותו. וכשאותו בן אדם חוזר, זה השמחה הכי גדולה שיש למלך, יותר מהבנים האחרים. למה? פה מתגלה הקשר של אבא לבן. הבן הזה שהוא כל כך ירד במקי הקליפות, הוא חוזר לה. אומר אדמור הזקן, איזה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שרואה אותנו במצב של שבירה, של בושה, של נפילה. וזה לא אומר שבירה בהכל, אפילו בתחום מסוים, בתחום של תפילה, בתחום של צדקה, בתחום של שמירת שבת, בתחום של שמירת קשות, לא חשוב. ופתאום בן אדם חוזר הביתה לאבא, ואומר לאבא, אני פה, אני שלך. איזה נחת רוח יש לקדוש. אז רבי כבר אמר כמה פעמים, אחרי השואה, רבי אמר, כמה היום אפשר לעשות לקדוש ברוך הוא נחת רוח כזה נפלא. שדווקא היום שבן אדם חוזר לקדוש ברוך הוא, עם כל מה שהוא עבר בחיים שלו, איזה עוצמה יש בזה, איזה קדושה יש בזה. ששם ייתן לכולנו שפע ברכה בגשמיות וברוחניות, וגם אם יש לנו מצב לפעמים של שבירה, אנחנו צריכים לדעת שדווקא מהשבירה הזאת, זה הכלים הכי אהובים על הקדוש ברוך הוא, ברגע שאנחנו משתמשים איתם לקדושה, שנזכה בקרוב ממש לביאת משיח.